אז יצא אם כן, רבותי היקרים, שישנם שתי אפשרויות להתפלל, או כדעת הרמה בשם הרדה, בזמן ממחת, שהוא מתנועע, או אפשרות שנייה, רבותי היקרים, שהאדם הזה עומד יציב. אנחנו נוהגים כדעת כף החיים בשם הזוהר הקדוש. כף החיים בשם הזוהר הקדוש כותב שעדיף לא להתנועע כלל. פשוט לעמוד יציב. כשאתה עומד לפני מלך, אתה מתנועע? לא, אתה עומד יציב כשאתה מגיש ממנו בקשה. אז גם כאן תעמוד יציב, אומר הכף החיים, וכך ראוי לנהוג הספרדים הקורפנים. המשנה ברורה בסימן צדיק א' קצת כתב אחרת. הוא כתב ישר רק להתנועע, הוא לא הזכיר את מה שכתב בסימן ממחת. אבל כמובן שסימן ממחת זה העיקר, כי שם דברי הרמה, וכמו שאמרת, המשנה ברורה מסכם שם סימן ממחת, שכל אחד כפי מה שהוא. אם כשאתה מתפלל בתנועה, זה גורם לך שתוכל לכוון יותר, תתנועע. אם לא, תעמוד יציב. וזו בעצם ההלכה. להלכה שורה האחרונה, ראוי באמת להקפיד מאוד לא להתנועע, לעמוד יציב וזקוף, כי עומד לפני מלך. אבל אם זה עוזר לו לכוון, כשהוא מתנועע, זה בסדר גמור. אבל יש התנועות, איך אומרים, תנועה אחת שהיא אסורה, וזה צד של גאווה. כך כותב המשנה ברורה. כשאדם עומד זקוף, הוא נע ימין ושמאל, לא כל גופו ראשו, עומד זקוף, וראשו ימין ושמאל. אומר המשנה ברורה, זה כבר צד של גאווה, זה עמידה של גאווה, זה אנחנו לא מתירים, זה ודאי אסור. בין היתר, כמובן, רבותי היקרים, אסור לאדם להתפלל כשידיו במותניו. זה ודאי שלא, זה גם לא בסדר. איך עומדים מתפללים? כותב מעל בית יוסף בסימן צדיק א' בשם הרמב״ם. הרמב״ם כותב שאדם מתפלל תפילת 18, ישים את ידו, כף ידו, על ליבו, כף ידו השמאלית, וכף ידו על כף יד שמאלו. כלומר, השמאל על הלב, וימין על, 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 על השמאל. הוא שומר, אומר, אומר מעל בית יוסף, למה בצורה כזאת? אומר מעל בית יוסף שלפי יש עניין שהרמז מרמז שיד שמאל זה כנגד יצר הרע. כדי להכניע את יצר הרע, אז מניחים דווקא את השמאל ויד ימין עליו, כשהוא מתפלל, ויד שמאל על הלב. הלב אותה יקרים, לא כאותם טועים ששמים את היד על הלב בצד שמאל תחת הדד. זה ודאי שלא, הלב הוא נמצא במרכז. הוא נותן מעט לשמאל, לכן מכין תפילין ביד שמאל, כי זה נגד הלב. אבל לא שהלב הוא בצד שמאל, לאף אחד אין לב בצד שמאל. הלב הוא מרכז, דווקא מין על אותם אלה שנוהגים, מה שנקרא, מה שהלכה דורשת, בוידוי, לעשות וידוי ולהקות על הלב, אז הם מקים בצד ימין על הדד. זה ודאי שזה לא נכון, הלב נמצא במרכז. מעט לשמאל, אז עושים במרכז, מעט לצד שמאל, כמה אצבעות תחת הדעת כלפי מטה, וזה שם נמצא הלב. ושם מניחים יד כף שמאל פתוחה, פשוטה, ועליו יד ימין, זה לפי דעת מעל בית יוסף, בהסבר הרמב״ם, שהרמב״ם כתב שאני אקח בצורה כזאת. כאשר דרכי משה כותב שלפי האמת, אמת הכוונה לפי הקבלה, כן, לפי הסוד. אומר דרכי משה לפי הקבלה, יש עניין בשמאל, כי שמאל זה גבורות ודין, ביד ימין זה יותר רחמים, לכן להטות את ימין על השמאל, להכריע ימין על שמאל. כך כותב דרכי משה. אלא שכותב מען בית יוסף בסימן צדיקי בשם מריה בואב, שכל מה שאמרנו שמניח יד שמאל על הלב, יד ימין על שמאל, כי ככה בזמנם היו עומדים לפני מלך. משמע, אם זה רק מנהג, אם לא עומדים לפני מלך בצורה כזאת, אז במקרה כזה מבחינת ההלכה, בוודאי, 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 שאנחנו נעמוד כשעומדים לפני מלך. כך מבואר מדבר מרן בית יוסף, וזה הביא המשנה ברורה בסימן צדיק א', שיש עניין לרבותי היקרים לעמוד כמו שעומד לפני מלך. אבל אחרי הכל, הספרדים נהגו חלקם, וכך ראוי לנהוג כדעת כף החיים. כף החיים כותב שמבחינת ההלכה, ראוי מה שנקרא להניח יד ימי שמאל ויד ימין, כמו שהכותב מעל השולחן ערוך, אבל אפילו שלא נוהגים היום לפני מלך לעמוד בצורה כזאת, ראוי מאוד בכל זאת לעמוד לפני מלך בחיי המלך הקדוש ברוך הוא, כשיד שמאל על הלב ויד ימין על השמאל, כי כך דעת הזוהר הקדוש, סליחה, כך דעת האריזל, כך אומר כף החיים, וראוי כך לעשות. אז לסיכום, תפילת 18 אותי היקרים ראוי בצורה כזאת. דהיינו, לעמוד זקוף ולא להתנועע. מי שרוצה לכוון ועוזר לו כשהוא מתנועע, זה עוזר לו לכוון, אז יתנועע. יניח יד כף שמאל על ליבו, שהלב אמרנו זה לא בצד שמאל, לב זה במרכז, נותן מעט לשמאל, ויד ימין עליו, אומר פשוט מהר משה, זה לא משנה אם אתה יותר או לא יותר, כך צריך לעשות. וזה כל זה רבותי היקרים ראוי לעשות.